משנכנס אדר מרבים בשמחה. ורבנו מגלה ששמחת חודש אדר בכלל ובפרט בפורים, זה פותח שערים גדולים מאוד לאדם, ואדם יכול לזכות על ידי השמחה של חודש אדר ושל פורים, על ידי זה יכול לזכות להשגות בתורה, אין בה נגלה ואין בה נסתר. כי כשרוקדים ומוחים כפיים ושמחים בחודש אדר ובפורים, על ידי זה נפתחים שערים בשמיים. כי השמחה של חודש אדר זה שמחת הבריאה. על ידי שאנחנו שמחים בחודש הזה, אנחנו נכללים בעצם בהנהגה עליונה מאוד, ואנחנו זוכים לקבל שפע רוחני גדול מאוד. ורבנו אומר, לכל מצווה והנהגה טובה יש כנגדה בחינה שפותחת שערים. והפתיחה של השערים של שמחת אדר ופורים זה לזכות לתורה, ורבנו מדגיש, אין התורה בנגלה ואין התורה בנסתר. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.